אוקיי, יאללה, אז מתחילים. אוקיי, יופי, אז קח שאיפה, ידיים למעלה, נשיפה, נוריד את הידיים למטה, עוד פעם, שאיפה, נשיפה, נשימה עמוקה, נשיפה עמוקה, שוב, שאיפה, נשיפה, המשיכו. בואו נעשה את עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה, יותר טוב ליטל, קח אוויר, בזמן הוצאת אוויר, ניקח את ידים, ותוך חזרה, קח שאיפה, ובנשיפה ניקח את יד. ושוב. שים לו פעמיים, שאיפה, נשיפה נמתח, ופעם אחרונה, שאיפה, נשיפה נמתח. עכשיו אנחנו לוקחים שאיפה ונשיפה, מותחים ומשלימים את מעגל, ומשלימים את מעגל צד שני, כן? זה מעגלים, עם כפיפת ציפורנים, והפוך עכשיו, זה מעגלים, אבל עם חוצה, עם כפיפת ציפורנים. נלמור גם. טוב, יופי, וניקח את הידיים עכשיו לאחור, נמשיך ושחיית גב. עוד משהו, ולתיקון שלי, שחיית חתירה, בלי לאמץ את הכתפיים, כמה שפחות לאמץ את הכתפיים, לעצור, ובואו עכשיו זה יהיה כמו פרפר, לפתוח, להרים למעלה, וכמו קפיצת ראש למטה, אבל לא עד הסוף, כן? ואז לפתוח, להרים למעלה, וכמו קפיצת ראש, ושוב, שאיפה, נשיפה, ושאיפה, נשיפה, ושאיפה, נשיפה, עוד פעמיים, שאיפה, נשיפה, ופעם אחרונה, שאיפה, נשיפה, ועכשיו אנחנו מורידים את הראש ובטח הזה למטה, לוקחים שאיפה, ובנשיפה לאט לאט מתרוממים, ועוד פעם, שאיפה, ראש יורד למטה, בטח הזה יורד למטה, עד הסוף, ניקח אוויר, בזמן הוצאת האוויר נתרומם, ונעשה את זה עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה, אנחנו יורדים למטה, נשאר למטה,
נכופף את הברכיים וניישר. ושוב, נכופף וניישר. נעשה את זה עוד פעמיים, לכופף וליישר, ופעם אחרונה, לכופף, ליישר ולאט לאט להתרומם, חוליה אחר חוליה למעלה. אז פיסוק, אנחנו בפיסוק, כפות רגליים יוצאות החוצה, בואו נכופף את רגל ימין, נעביר משקל לרגל ימין, נכופף את רגל שמאל. כן, אז זה מצד לצד. עכשיו אני ממש כמו נדבקת אל הרצפה או אל המזרון, ושמה לב כשאני מעבירה משקל, אם אני מעבירה משקל לצד ימין, אני דוחפת את כף רגל שמאל פנימה, ואז אנחנו נרגיש את העבודה של השריר הפנימי של הירך. כן, אז תנסו בדיוק, לא לעשות את זה סתם, אלא ממש עם הדחיפה הזאת של כף רגל פנימה, שנוכל ככה להפעיל את השריר הפנימי של הירך. ונוסיף לזה מעגל עם כתף ימין, מעגל עם כתף שמאל. שוב, שים לב להעברת משקל. בדיוק. יופי. ממש להרגיש את התנועה, אוקיי, יופי. עכשיו אנחנו מתחילים לצייר שליליות עם האגן. ורוורס. שוב, נוסיף את הכתפיים. יופי. עוד פעם נעביר משקל מצד לצד, והפעם הפוקוס הוא על האגן. רוצים ככה ליצור תנועה, צד לצד, צד לצד, ולטפוח, לטפוח. עיניים קצת יותר גבוהות, קצת יותר גבוה, עד שאנחנו ממש מרימים את הידיים למעלה, עם העברת משקל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ושחרר. יופי. אז בואו שוב, אנחנו מקבילים את הרגליים, נניח את שתי הידיים על צד שמאל, ניקח שאיפה, ובנשיפה נתחיל להוריד ראש ואת חזה למטה. אנחנו עוברים לצד השני, ולאט לאט מתרוממים, חוליה אחר חוליה למעלה, רק שהפעם זה על האלכסון. שאיפה, נשיפה, ולמטה, נעבור לצד שני, ולאט לאט להתרומם. ועוד פעם שאיפה, ונשיפה נרד למטה, צד שני, ומתרומם. נעשה את זה עוד פעם אחת, שאיפה, ונשיפה נרד למטה, צד שני, ונתרומם. נשאר בצד שמאל, נרים את יד ימין למעלה. אנחנו עושים כמו הקשתה קוראים לזה, לוקחים את בטח הזה קדימה, ניקח שאיפה, ובנשיפה אנחנו מורידים את הגב למטה, ומדמיינים שאנחנו מנקים שולחן עם יד ימין ואת יד שמאל, ואז אנחנו מרימים את יד שמאל ועוד פעם עושים את ההקשתה הזאת, עם שאיפה, ובנשיפה מורידים את יד שמאל ויד ימין, ועוד פעם שאיפה, נשיפה, כמו מנקים שולחן, וחזרה, כן, אז ממש תשימו לב שהכפיפה הפעם באה ממפרק הירך. טוב, יופי. נעשה את זה פעמיים, שאיפה, נשיפה,
חזרה, ופעם אחרונה שאיפה, נשיפה, וחזרה, ונשחרר. כך שאיפה, ובנשיפה מעבירים משקל לרגל שמאל, מרימים את רגל ימין, מתארחים עם הקודקוד למעלה, לוקחים אוויר, ובזמן מצאת אוויר, ופעם בצד שני. ועוד פעם שאיפה, נשיפה. ושוב, שאיפה, נשיפה. ועוד שאיפה, נשיפה. ושוב. אז עכשיו אנחנו מוסיפים לזה עוד דרגת קושי. אנחנו נרים את רגל ימין ונעשה כפיפה צידית לכיוון ימין. שאיפה ובנשיפה כפיפה צידית לכיוון רגל שמאל. שאיפה, נשיפה. צד, כן. עכשיו, זה בעצם, למה זה יותר קשה? כי זה הפוך למה שהגוף רוצה, נכון? הגוף רוצה, הפוך. אם הוא רוצה לאזן את עצמו, הוא רוצה הפוך, ולזה זה יותר קשה, כן? לוקחים שאיפה, נשיפה, כפיפה צידית, ולהרים את רגל ימין, כפיפה צידית, ולהרים את רגל שמאל, ובפעם הבאה נשאר עם רגל ימין, וכפיפה צידית ימינה, נעשה ניות קטנות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, צד שני, 2, 3, 4, 5, לכיוון השני, כפיפה צידית לכיוון השני, 7, 8, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לשחרר. אוקיי, טוב, יופי. אז בואו פשוט נתחיל ללכת במקום, כן? ואנחנו כל פעם מרימים רגל אחרת, וננסה להרים את הרגליים ל-90 מעלות, שאפשר, ונרים את הידיים קדימה, ונוסיף 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נכון, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אז עכשיו אנחנו נפרוס את הידיים לצדדים, וזה יהיה יד ורגל נגדית. זה יהיה 1, ו2, ו3, ו4, ו5, ו6, ו7, ונשאר. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, צד שלי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, צד שלי. 1, עם אישור של הרגל. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, צד שני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ומשחררים. אוקיי, טוב, יופי, רגל שמאל קדימה, רגל ימין לאחור, אנחנו נרים את עקב ימין, רגל שמאל כפופה, ניקח שאיפה ובנשיפה נכופף את דרך ימין, ונשב. עוד פעם, נכופף וישר. עכשיו, כל אחד עושה את זה על פי יכולתו, אפשר לרדת יותר נמוך, זה עובד יותר חזק, אבל יכול להיות שזה עושה כאב בברכיים, אז אנחנו לא רוצים, כן? זאת אומרת, כל אחד לפי היכולת, אפשר יותר נמוך ופחות, תשמרו על הברכיים, כן? בסדר, עוד פעמיים, לכופף, ליישר, לכופף,
ליישר. בפעם הבאה נכופף, נשאר פה, ניקח שאיפה, בנשיפה נדרוך חזק על רגל ימין ונרים את רגל שמאל ורגל ימין מתרוממת, 90 מעלות. ואז אנחנו חוזרים חזרה ושוב מכופפים, אפילו אפשר עד הרצפה, אם אתם יכולים אפשר להוריד עד הרצפה, ואז להרים, ליישר, להרים את הרגל קדימה. ועוד פעם, להוריד, ולהרים, לכופף קדימה. ועוד פעם, להוריד, ולהרים, ולכופף קדימה. עוד פעם, להוריד, ולהרים, ולהוריד, ולהרים, כן, כמובן, הכי קשה זה שממש נוגעים עם הברך ברצפה, יותר קשה להתרומם. עוד פעם אחת, נשאר פה למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יופי, טוב. נשחרר קצת, יש גם, יש פה איזה אלמנט. יופי. רגל ימין קדימה, רגל שמאל לאחור, אנחנו מתחילים. עברנו לצד שני, מרימים את העקב, שאיפה ונשיפה נוריד ונעלה. כן, נשוב גם פה תמצאו מה המידתיות, כן, כמה אתם מכופפים את הברך, והכי חשוב שאין כאבים בברך, כן, כי אף פעם זה לא טוב כאבים בברך. כן, אז נעשה את זה עוד 4 פעמים, לכופף וליישר, לכופף וליישר, נעשה את זה עוד פעמיים, ופעם אחרונה, אוקיי. אז עכשיו אנחנו מכופפים, מי שיכול ממש עד הרצפה, ומתרוממים, מרימים את הרגל למעלה, ועוד פעם, מכופפים, ולהתרומם, נרים את הרגל למעלה, 3, 4, 5, 6, 7, 8, בואו נשאר פה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ונמשיך. יופי, יופי. רגל שמאל קדימה, רגל ימין לאחור, אנחנו לוקחים את המשקל לאחור, מרימים את הבעונות של רגל ימין, כופפים את רגל שמאל, מורידים את היד לכיוון הבעונות, יד ימין, וטיפה מותחים. ואנחנו מחזירים את הבעונות אל הרצפה, ותראו אם אתם יכולים להניח את הידיים על הרצפה. ככה, לוקחים שאיפה, ובנשיפה מרימים את רגל שמאל לאוויר, וחוזרים חזרה. ועוד פעם. רגל שמאל קדימה? רגל שמאל לאחור. כן. ומרימים את רגל שמאל, ומורידים, ועוד פעם מרימים את רגל שמאל, מורידים, ופעם אחרונה רגל שמאל למעלה, נעשה ניות קטנות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, נוריד את הרגל ונתרומם. אוקיי? רגל שמאל קדימה, רגל ימין לאחור, אנחנו מתחילים להעביר משקל לרגל ימין, להוריד את יד שמאל נוגעת בבעונות, למתוח. עברנו לצד שני.
עכשיו נוריד את הידיים למטה, רגל שמאל טיפה מתכופפת, היא הקדמית. ניקח שאיפה ובנשיפה נרים את רגל ימין ונוריד, ועוד פעם רגל ימין מתרוממת, להוריד, ו3, ו4, ו5, ו6, ו7, ונשאיר את הרגל 8, 7, 6, תני עוד 4, 3, 2, 1, נוריד את הרגל למטה, נרים את העקבים ונרד לקריאה. מורידים את המצלמה גם. אז ידיים על הרצפה, ניקח שאיפה, שאיפה נפתח את דרך ימין, נסגור חזרה, שאיפה ונשיפה נפתח את דרך שמאל, ושוב. פעמיים, ופעם אחרונה, מוסיפים עכשיו את היד, שאיפה ונשיפה, נפתח את יד ימין, נסגור חזרה, ניקח אוויר בזמן הוצאת אוויר, נפתח את יד ימין, ושוב. עוד פעמיים, ופעם אחרונה, יופי. עכשיו אנחנו הולכים עם הידיים קדימה, מניחים את הברכיים על הרצפה, עברנו לעמידת 6. או נצייר מעגלים, מגב, כן, תמשיכו ואני איך להביא למזרון. ולכיוון השני. יופי. בואו נעלה על הבעונות, תיקח שאיפה, ובנשיפה נרים טיפה את הברכיים ונוריד. אז מי שיש לו רגישות בכפות ידיים, אפשר לעשות את זה כשאתם על האמות, גם אפשרות. שאיפה ונשיפה, להרים ולהוריד, כן? אל תרימו גבוה, תרימו נמוך, כן? כמו שתרימו את הברכיים יותר נמוך, זה יותר קשה. ואם זה too much להרים את שתי הברכיים, אפשר להרים גם כל פעם בערך אחרת, כן? גם אפשרות. בפעם הבאה נשאיר את הברכיים למעלה, ניקח שאיפה ונשיפה, נפתח את ברך ימין, נחזור חזרה, שאיפה ונשיפה, נפתח את ברך שמאל, נחזור חזרה, ושוב ברך ימין וברך שמאל. כן? שוב תראו שלא הרמתם גבוה את הברכיים, אז זה יעבוד יותר חזק. כן. כן, בדיוק, יופי. כן. ליטל, תנסי להישאר באוויר, להשאיר את הברכיים באוויר כל הזמן, אם אפשר, ואז לפתוח אחת לסגור ולפתוח אחת לסגור. כן, לא לרדת למטה. אוקיי, יופי. בואו לרגע נשחרר. יופי. אז אנחנו ממשיכים. עכשיו אנחנו על הבעונות. ניקח שאיפה ונשיפה, נרים את שתי הברכיים, ניקח אוויר, בזמן הוצאת האוויר, רגל ימין מתרוממת, ואנחנו מיישרים את שתי הרגליים, וחוזרים חזרה, לא יורדים למטה עד הסוף,
רגל שמאל מתרוממת, רגל ימין נשארת. ועוד פעם, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה. עוד פעם, שאיפה, נשיפה. פעם אחרונה, שאיפה, נשיפה. שימו לב, רגל שמאל למעלה, ואנחנו מביאים את רגל שמאל לכיוון יד שמאל, בחלק החיצוני, ורגל ימין עוד קצת הולכת לאחור, כן? אז יש לנו פה מתיחה, כן? וכמה אפשר להוריד את האגן למטה, ומי שיכול אנחנו נרד על האמות, כן? שזה עוד יותר מותח. בואו נעלה, לאט לאט מחזירים את הרגל חזרה, מרימים את רגל ימין למעלה, מביאים אותה לצד ימין, חלק החיצוני של כף הרגל, של כף היד, פותחים, כן, בדיוק, כמה שאפשר, אפשר, אנחנו יורדים על האמות, יותר מתיחה. אוקיי, בואו נוריד את הברך, נעלה על כפות הידיים, נניח את רגל ימין, כך שהשוק ברוחב, כן, זה כולם יכולים? אוקיי. אוקיי. ואנחנו לאט לאט בזהירות מורידים את הישבן לכיוון העקבים, למתיחה. נחזור חזרה, נחזיר את הרגל חזרה למקום, ואז רגל שמאל, כן? זה קצת כמו ישיבת בית קפה, במובן מסוים, אבל במידת 6. כן, ואז לרגל למטה. להוריד את הישבן לכיוון העקבים, אפשר להוריד גם את האמות, לרדת על האמות. אוקיי, יופי. כפי אנחנו עוברים לישיבה. מי שלא הצליח לעשות את זה בצורה אלגנטית, אז אנחנו עם רגל ימין כפופה, וכף רגל שמאל מעל רגל ימין, באלכסון, כן? זה נראה כך. אוקיי, יופי. בואו נתפוס את ברך שמאל עם יד ימין, ואנחנו עושים רוטציה, מושכים את הברך, עושים רוטציה לצד שמאל, וחזרה. עכשיו, הסיבוב הזה צריך להיות אצילי, זאת אומרת, קודם כל להתארך, להרחיק את החוליות אחת מהשנייה, ורק אחר כך, יש לזה משהו כזה סנובי כזה, כן? להתארך, וללכת לעשות את הסיבוב הזה. ועוד פעם, שאיפה, ונשיפה להתארך, ולהסתובב. בסדר, פעם אחת, שאיפה ונשיפה להתארך, ולהסתובב. אני רוצה רגע לדבר על הנושא הזה של ההתארכות. אני דוחפת את עצמות הישיבה אל הרצפה, ומהמקום הזה מתארכת, קודקוד לכיוון התקרה, ורק אחר כך עושה את הרוטציה. אנחנו רוצים להפריד קצת בין החוליות, לפני שאנחנו עושים את הרוטציה. בואו נעבור לצד השני. עכשיו, רגל שמאל כפופה, כמו בישיבה מזרחית, רגל ימין מעבר לברך. אנחנו מניחים את יד שמאל על ברך ימין, ושוב חושבים, קודם כל לדחוף את הרצפה עם עצמות ישיבה, להתארך עם הקודקוד, ורק אז לעשות את הרוטציה. ועוד פעם, שאיפה, ועם חזרה, נשיפה. יופי. טוב, זה נראה שזה יותר מסתדר בצד הזה. כן, כן. כן. נעשה את זה עוד פעמיים. שאיפה, נשיפה, ופעם אחרונה, שאיפה, נשיפה.
אוקיי, יופי, מעולה. בואו נשחרר, אנחנו יורדים משכב על הגב. ומביאים את הברכיים לכיוון בית החזה, ידיים על הברכיים. בואו נצייר מעגלים. ולכיוון השני. יופי. נוריד את הרגליים למטה, אנחנו שוב נבוא לישיבת בית קפה, זאת אומרת כף רגל מעל ברך, כף רגל מעל ברך, ידיים לצידי הגוף ואנחנו מתגשרים, ניקח שאיפה ובנשיפה נגלגל את האגן, נרים חוליה אחר חוליה למעלה, ניקח שאיפה ובנשיפה נוריד חוליה אחר חוליה למטה, עד שהאגן חוזר למקום. כן? אז כשאני אומרת מתגשרים, כמובן הכוונה היא להתרומם לגשר, כמובן שברגל, כאילו, על רגל אחת זה יותר קשה, תנסו לשים לב שאתם ממש דורכים את כל כף רגל שמאל על הרצפה, ומהמקום הזה מתארחים ומתרוממים עם האיסוף. ונחזור חזרה. עוד פעם שאיפה, נשיפה, נגלגל, נשיפה למטה, ונעשה את זה עוד פעם אחת, שאיפה ונשיפה נתגלגל, ובואו נשאר פה קצת. אנחנו נשארים למעלה, לוקחים שאיפה, ונשיפה, מיישרים את רגל ימין לכיוון התקרה, ומכופפים אותה חזרה. דוחפים את הירך, שאיפה, נשיפה ליישר בפלקס, ולכופף בפוינט. ועוד פעם, שאיפה, נשיפה ליישר בפלקס, ולכופף בפוינט. ועוד פעם, ליישר ולכופף, יש לנו עוד 4 פעמים, ליישר ולכופף, ליישר ולכופף, נעשה את זה עוד פעמיים, ליישר ולכופף, ופעם אחרונה, ליישר, לכופף, ואנחנו מורידים חוליה אחר חוליה למטה. בואו נוריד את רגל ימין, כף רגל שמאל מעל ברך ימין, ניקח שאיפה, שאיפה, להתגשר, מעלה, שאיפה, נשיפה, נוריד חזרה, ושוב, כמובן שאם מישהו מרגיש שזה too much, שזה יותר מדי, שקורה בגב או משהו, זה לא מתאים, אנחנו נעשה את הגשר רגיל, כן, עם 2 רגליים על הרצפה, לא סינגלי. כל אחד מה שמתאים לו, להרים ולהוריד. אוקיי? בפעם הבאה בואו נשאר למעלה, ניקח שאיפה ובנשיפה אנחנו מיישרים את הרגל לכיוון התקרה ומכופפים. יופי, מיישרים בפלקס, מכופפים בפוינט. טוב מאוד, עוד 4, 3, 2, אחרון חביב, נפלא. ובואו נוריד, חוליה אחר חוליה למטה, ברכיים לכיוון בית החזה, ידיים על הברכיים, נשחרר. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לישיבת בית קפה, עכשיו כף רגל ימין מעל ברך שמאל, אנחנו נשלב את הידיים מאחורי הראש, ניקח שאיפה ובנשיפה נרים את הראש ואת בטח הזה למעלה ונוריד. עכשיו תנסו כשאתם מרימים את הראש ובטח הזה גם קצת לדחוף את הרגל, את 2 הרגליים, אחת לכיוון השנייה.
צ'סט ליפט, הרמת בטן חזה, ראש נשען על הידיים. אנחנו מדמיינים תפוז בין הסנטר ובין בטן חזה, כדי לא לסגור את הרווח. עוד 4. ובפעם הבאה נשאר עם הראש ובטן חזה למעלה, נניח את יד ימין על ברך ימין, כן? אנחנו לוקחים שאיפה ובנשיפה עוד קצת מתרוממים, דוחפים עם היד את הברך ואת הברך לכיוון היד, וכך חוזרים בחזרה. ועוד פעם שאיפה ובנשיפה, איסוף בטן בפנים, להתרומם קצת, ואנחנו יורדים קצת. שאיפה, נשיפה, כן, זה מאוד מאוד עוזר לנו למצוא את המרכז שלנו, ההתנגדות, העבודה עם התנגדות בין היד ובין הרגל, לא רק שעוזרת לנו למצוא את המרכז, זה גם טוב למי שיש אוסטאופורוזיס, כל התרגילים עם ההתנגדות. עוד 4 פעמים, שאיפה, נשיפה, או שאיפה, נשיפה, יכול להיות שזה כבר מאוד מאוד קשה, זה נכון, אם צריך לנוח אז לנוח, עוד פעמיים, ופעם אחרונה, נשאר פה. אנחנו מוסיפים את יד שמאל מעל יד ימין, ועוד פעם, קצת מזכיר לי, טוב, לא אגיד, לא, זה מזכיר הנשמה, לא? שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, עוד 4 פעמים, ו3, ו2, ו1, זה מספיק. נמתח 2 ידיים, 2 רגליים. יופי. בואו שוב נכופף את הרגליים, עכשיו כף רגל ימין מעל ברך שמאל, שלב את הידיים מאחורי הראש, ניקח שאיפה ובנשיפה נרים את הראש ובטן חזה למעלה, ונחזור חזרה. מרכז, חזק, נשמור על רווח ונסנטר לבין בטן חזה. יופי. טוב מאוד. אוקיי? בפעם הבאה תישארו למעלה, כן? אנחנו מניחים את היד על הברך, ניקח שאיפה, ובנשיפה נכווץ ונתרומם עוד קצת. ושוב, נכווץ ונתרומם עוד קצת. 3, ו4, 5, 6, יופי. 7, מעולה. טוב מאוד, 8, נהדר, בואו תעבירו עוד יד, כן, אחת אל השנייה, ושתי הידיים דוחפות את הברך, וחזרה, ועוד פעם, לדחוף מצוין, הברך גם דוחף את הידיים, יש לנו עוד 6, 5, 4, 3, 2, אחרון, ולשחרר. יופי, בואו תמתחו 2 ידיים, 2 רגליים, מצוין. טוב מאוד.
אנחנו מכופפים רגל אחת, מכופפים רגל שנייה, שתי הידיים נפתחות, מצדדים, נוריד את הברכיים מצד לצד, כן, נמשיך ככה קצת למתוח את הבטן, צד לצד. אז עכשיו אנחנו עוברים לשכב על צד ימין, והפעם אנחנו נניח את האמה על הרצפה. יש כאלה שכשעושים את התרגילים בצורה כזו, זה לא טוב להם לכתף, זה יותר מדי מעמיס. יש שתי אפשרויות. אחד, להסתכל על המרפק, אז זה יכול לשחרר. אם אתם מרגישים שזה לא מתאים לכתף שלכם, פשוט תיישרו את היד ותניחו את הראש של היד. כן? אז כל אחד שוב מאזין לגוף שלו ולמה שהגוף שלו אומר. כן? אנחנו מיישרים את רגל שמאל, רגל שמאל. כן. עכשיו, אחד הדברים זה שיש לנו נטייה לקרוס, כן? אני לא רוצה, אני רוצה שממש תתארכו, זהו, בדיוק, אפילו עוד קצת, כן. תיקח שאיפה ובנשיפה נרים את הרגל ונוריד. ועוד פעם. עוד 4. כן, אז אני מזכירה לכם שבפילאטיס הרגל כמו מתחילה מהבטן, תודה של הרגל, כן, תנועה של הרגל כמו מתחילה מהבטן, זאת אומרת, איסוף ואז הרמה, ושוב, איסוף ואז הרמה. נעשה את זה עוד פעם אחת ונשאר עם הרגל למעלה. פה אנחנו בפלקס לוקחים שאיפה ובנשיפה בועטים קדימה וחוזרים חזרה בפוינט. ועוד פעם, לבעוט קדימה ולחזור חזרה בפוינט. ותנסו שהישבנים יישארו במקום, כן? אנחנו כמו רוצים להשוויץ עם הטוסיק, לקחת את הטוסיק טיפה לאחור כשהרגל באה קדימה, כן? עוד 4, לא, זה 4. 5, 6, 7, ואחרון חביב, הישבן שלכם כבר צריך ממש לשרוף לדעתי, נשאר פה קדימה, ניקח שאיפה ובנשיפה נרים את הרגל ונוריד, ועוד פעם, להרים את הרגל, זה מתוך מפרק הירך, לא מהשוק, כן? אז אם השוק אוהבת, טיפה לפתוח אותה, ולהרים ולהוריד, 4, ו5, ואם קרסתם, לחזור חזרה, 7, ו8, זה מספיק. וואו. תחררו. כאב, נכון? בואו נביא שתי ידיים קדימה, אנחנו מעריכים את היד קדימה ופותחים לפיתול וחזרה. אנחנו נדייק את זה בצד השני, כי השוק לא אמורה לכאוב, אלא הישבן. העניין הוא שברגע שהיא פתאום מתחילה לכאוב, זה ברגל שמאל. כן, כן. אבל אני, בפעם הבאה אני אראה לך, טיפה תפתחי את מפרק הירך, טיפה תפתחי את הרגל, ואז יכול להיות שפחות, עוד לא עוברים לצד שני, לא עוברים, עדיין פותחים סוגרים, כן. עוד לא השתחרר, לא? עוד לא השתחרר, לא השתחרר לך? כן? אוקיי. אוי. טוב, אוקיי. טוב, יאללה, זהו, השתחרר? בואו נעבור לצד שני. כן, כשזה נתפס, זה לא משתחרר כך מהר. עוברים לצד שני. בואו נעבור לצד שני. אנחנו על
מה? מי שיכול, אם זה too much, אז אנחנו ניישר את היד ונניח את הראש למטה, כן? ניישר את הרגל, רגל שמאל כפופה ב-90 מעלות, לא קורסים, אלא ניקח שאיפה, ובנשיפה איסוף של הקרקעית בטן בפנים, להרים את הרגל ולהוריד. בואו נשאיר את הרגל למעלה, ניקח שאיפה, ובנשיפה הרגל באה קדימה בפלקס, פוינט לאחור, ושוב. עוד 4, 3, 2, נשאר פה, ניקח שאיפה ובנשיפה נרים, נוריד 3, 4, 5, 6, 7, 8, וזהו, מספיק. בואו נכופף את הרגליים, ידיים באות קדימה, נעריך את היד, נפתח לפיתול, ונספור. אז היום בשביל ההרפיה יש כמה דרכים. דרך אחת אפשר פשוט לשכב ולהרפות. דרך שנייה, לשבת ישיבה מזרחית ולעשות את המתיחות של הצוואר. ודרך שלישית זה פשוט לעמוד ולשחרר את כל הגוף. נראה לי ש... במקום שהיום נגמר, בזמן שהלב מתחיל, לילה חוזר ומתגבר, ונסגרים מעגלים, יש תנועה מדומה, והכבוד חוצות הרים, בחזרה לנקודה, בנסגרים מעגלים, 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 איך שאנחנו נשארים בסיבובים של החיים, נאחזים באנשים, מעגלים, מעגלים, איך שאנחנו נשארים, מתעוררים ליום חדש, חוזרים לשוב מנסים. אולי הלילה נשאר, אם שוב תבואי לבקר, העדינות שלנו יחד, יש בה משהו מסנבר, להיזרק אל תוך הלילה, להשתכר מאור אחר, להתנפץ אל החיים, להאמין לא לוותר. מעגלים, מעגלים, איך שאנחנו נשארים
בסיבובים של החיים, נאחזים באנשים, מעגלים מעגלים, איך שאנחנו נשארים, מתעוררים ליום חדש, חוזרים ושוב מנסים. אוקיי, טוב, בואו נסיים ביחד. אז עיניים למעלה, קדימה, גופים מרפקים, תודה רבה, ושיהיה לנו יום שקט, היה מעולה. תודה רבה, שבוע נפלא שיהיה. ביי, רובי, תודה.